תכירו את כלי ה-AI הכי מטורף שקיים היום בשוק, Jasper AI. Jasper הוא עוזר הכתיבה והעיצוב הטוב ביותר מכל מערכות הבינה המלאכותיות, שמוביל את השוק עם פיצ'רים מדהימים ואופציות בלתי מוגבלות לתכנים שאפשר ליצור בעזרתו, כי זה ליטרלי הפלטפורמה היחידה שמביאה לנו הכל כלול. יש אין סוף תבניות ליצירת תוכן על ידי בינה מלאכותית. לא תאמינו כמה דברים יש בכלי המשוגע הזה. 11,000 גופנים, 2,500 קטגוריות, מאות של טמפלטים. הוא תומך ב-25 פלוס שפות. נקבל עוזר כתיבה אישי שמזהה מרכיבי מפתח בטקסט. נוכל לעשות עיצובים גרפיים, יצירת מסמכים שיווקיים ועוד הרבה יותר. איך משתמשים בו? תבחרו את הפרויקט עיצוב שלכם, כגון לוגו, אתר אינטרנט, מצגות או מסמך דיגיטלי. הזינו את הפרטים של הפרויקט כמו שם העסק, צבעי המותג וחומר להשראה. בתצוגה מקדימה של העיצוב והמלט, תחדדו כמה שיותר, וברגע שאתם מרוצים מהעיצוב שלכם, תורידו אותו באיזה פורמט שאתם רוצים. שתפו את העיצוב עם הצוות, עם הלקוחות, עם סושיאל מדיה. אהבתם? שתפו.